יופי, אז א', למדנו מפעם קודמת, עכשיו המצלמה על הרוחב, קיבלנו הערות, לא יקרה שוב, מבדים. דבר שני, אנחנו בהגרלה השנייה, לקראת עוד אפיק ישראל. היום אנחנו מגרילים גרבי, קומפרשן של 2 times U, שמתם לב? ארז DAA, 2 times U. שמת לב? לא 2XU. לא קוראים לזה לא 2XU, לא 2 כפול U, שאין לזה בכלל תוצאה. בקיצור, 2 times U, גרבי קומפרשן לשיפור ההתאוששות. איתנו יאב, מנהל החנות בתל אביב, שהוא הולך לשלוח פתק שאנחנו לא מכירים, אנחנו לא יודעים בכלל מי זה, בכדי לוודא שהכל פה חוקי. יש לנו את הנוטריון שלנו שמלווה אותנו כל ההגרלות, לוודא שהכל בסדר. שקט, שקט, שקט. יופי. עכשיו, אפשר לבחור, אחרי שתגרילו ותדעו אם הוא גרלתם או לא, תוכלו לבחור או צבע אדום של בנות, או צבע אפור של בנות, או צבע, יש פה מלא צבעים של בנות. או כתום של ההתנתקות. או כתום של בנות אחרות, מלא צבעים של בנות. יופי. אז יאב, אנחנו עוברים אליך עכשיו. כן. אתה יכול לשקשק. שלוף. יאללה, שלחנו פתק. אני קורא או אתה קורא? אתה קורא. עומרי ארבל. עומרי ארבל. זה בלעז, חבר'ה. עומרי ארבל, רואים? מעולה. אז עומרי, זכית בגרבי התאוששות של 2 times U, אפשר לאסוף אותם או בחנויות הקרובות למקום מגוריך או ברשת ריסייקלס. חבר'ה, בהצלחה לכולם. אגב, עוד פעם, אנחנו נחזור פה לדבר הזה, הרשמה נסגרת ב-30/5. להזדרז. כן, מי שפספס, אכלו לי, שתו לי. כל טוב.